אבל זה נגמר לא פייר עכשיו. לא בסדר. זה שייך לשיחה הבאה שלנו. אה, אוקיי, בסדר, נעבור אליך. מה עם סרטי קונג פו? כן, אז סרטי קונג פו זה ז'אנר בפני עצמו, אבל הם לא הצליחו כמו סרטי אגרוף בהוליווד. כלומר, הם לא ממשיכים להצליח, אבל אולי יהיה רנסנס. אז על זה אנחנו מדברים עם צחי שוחט, שהוא מנהל בית ספר ללימודי אומנויות לחימה סיניות. אנחנו שמענו שהיא תעשיית הקולנוע, שמבוססת הונג קונגית, שהתבססה הרבה מאוד על קונג פו, אבל מועדוני הקונג פו והנהייה אחרי קונג פו אצל ההונג קונגים, הסינים, צונחת. מה קרה? בוא נגיד שעם השנים שהייתה פריחה של האמנות לחימה ובקולנוע הונג קונגי, שזה בתחילת שנות ה-70 עם הסרטים של ברוסלי, הקולנוע הונג קונגי הביא איזה מיתוס של קונג פו מאוד דרמטי, כן. מאוד תיאטרלי, עם הרבה כוחות נסתרים, על-טבעיים. כן. זה לא נכון? זה נכון בסרטים. כי בסרטים עפים, נכון. הם מתעופפים. תראה, זה מה שמשך אותי גם. בגיל 10 אני ראיתי את הסרטים של ברוסלי, ראיתי את השליטה הפיזית של האומני לחימה, וזה משך אותי. עם השנים בעצם כל העולם נפתח, והתרבות של אומנויות הלחימה הפכה להיות קצת פחות דרמטית ויותר מציאותית. וסרטים של אומנות לחימה קצת יותר פרקטיים. מה זה פרקטיים? זאת אומרת, איך אתה יכול לפרק מישהו ברצינות, בהר וביעילות? אתה... לא, בלי כל האף. טכניקה זה... פשוטה, אגרוף, בעיטה, מסיימים קרב מאוד מהר. ברור. בקרב מקצועי, בקרב כמו אגרוף, כמו הקרבות של האגרוף, אז יש שני לוחמים מיומנים שמשתמשים בטכניקות הכי פשוטות שיש להם, שהן הטכניקות הכי יעילות ובהן שולטים. גם אם אנחנו מסתכלים על הג'ודו, אז באולימפיאדה, בדרך כלל, בדרך כלל ספורטאים מתמחים בכמה טכניקות שהם שולטים בהן והם יודעים איך ליישם אותן. ובעצם מה שקרה עם השנים, כשהצרכן ההונג קונגי, כן. של אומנויות הלחימה נפתח לעולם המערבי יותר. מה ישראלים נוטים ללמוד אצלך? אצלי נוטים... איזה? מה טאי צ'י או... בעיקר קונג פו. אני לא מבדיל ביניהם דרך אגב. קונג פו... בעיניי כולם נשמעים אותו דבר. יש שם איזה צרכה ואחר כך מישהו נופל. אני לא מבין את העניין. אז ככה, הקונג פו זה בעצם אומנות לחימה, דינמית, אגרופים, כן. בעיטות, בריחים, נעילות, מזיעים. יש סיבולת לב ריאה וכו'. הטאי-צ'י היא גם אמנות לחימה. זה נורא לאט, נכון? אני ראיתי בסין, המתאמנים בבוקר. נכון. גם סקנים, אגב. סקנים. ואני לא מבין איך זה משמש ללחימה בסוף, כי במהירות הזאת אפשר לברוח. זה לא משמש במהירות הזו ללחימה. זאת אומרת, אם אתה לוקח את הטכניקות האיטיות שעשית, ואתה עושה אותן מהר, אז הולכות ללוחמניות. תפסתי. ראית? גיליתי לך סוד. עכשיו, אז רוב האנשים באמת באים לקונג פו, גם היום. הטאי-צ'י הפכה לאומנות של בריאות בעיקר. אחוז גדול ממי שמתרגם, מתרגל אותה לבריאות. יש לי תלמידים שבאים גם לעשות צ'יקונג ומדיטציה, זה בעצם, האומנויות הלחימה הסיניות הן מאוד רחבות, והן בעצם מכלול שלם של גם טיפוח עצמי. אני חושב שבתרבות הסינית היום יש שפע, שפע... של מוצרים, אם נקרא לזה מוצרים, מהתחום הזה. אז ההונג קונגים הם... כבשו את המערב לגמרי. הם כבשו את המערב. אפילו יותר מאשר בסין. אפילו פי שבסין ראיתי שבבוקר מיליוני סינים. את היית בסין? לא, הייתי בסין, הייתי בהונג קונג. תראי, בגנים, ברחובות, מתחילים את הבוקר בתרגול. אנחנו צריכים לסיים פה, זה היה נורא נחמד. אוקיי. בלי מכות. בלי מכות. אחת אבל. אחת, רק אחת. ללמד אותי בחוץ. מיד נשוב.